קלה, ונשבת נקבלה. נחד די נקעת קלה, ונשבת נקבלה. מה הסוד של שבת? למה אנחנו כולם שומעים על שבת? שומרים שבת, לפעמים לא שומרים שבת. אבל אנחנו מחפשים משהו, מה כל כך מיוחד בשבת? הרי חכמינו זיכרונם לברכה אמרו במסכת ביצה, שהקדוש ברוך הוא אמר יש לי מתנה בבית גנזי. זאת אומרת, זה מתנה שבאוצר של הקדוש ברוך הוא. אם יש כאן מתנה מהאוצר של הקדוש ברוך הוא, כנראה שיש כאן משהו מאוד מיוחד. אני רוצה לתת לכם אולי איזה טעם. מה כל כך מיוחד בשבת? אז כתוב בתחילת מעשה בראשית, ויהי ערב ויבוא כיום יום השישי, ויחולו השמיים והארץ וכל צבעם, ויחל אלוקים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה. וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה, ויברך אלוקים את יום השביעי ויקדש, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוקים לעשות. חז"ל אומרים, וזה מובא ברש"י, שויחל אלוקים ביום השביעי, זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא אמר, גמרתי, לא צריך לעשות יותר, הכל מוכן. באה שבת, באה המנוחה. אז אני שואל, מה זה בדיוק המנוחה הזאת? הכוונה היא לשבת במיטה, לנוח במיטה, לנוח על קורסה, לנוח על הים. מה הסוד של המנוחה הזאת? והתירוץ נמצא במסכת ברכות. חז"ל אומרים לנו ששבת היא מעין עולם הבא. כל הרעיון של שבת הוא כל הזמן למצוא משלים איך יהיה בימות המשיח. בעצם אנחנו מתאמנים. זה חדר כושר, איך אדם צריך להתרגל, לחיות במצב של מנוחה. ומה יהיה מנוחה? שלא יהיה לי יותר את ההתנגדות, את היצר הרע, את המשיכה לעשות מה שבאמת אני לא רוצה לעשות. בשבת הרבה יותר קל לעשות את מה שבאמת אני רוצה לעשות. בשבת אומר הזוהר הקדוש, זה יום עד הנשמתה. למה זה יום עד הנשמה? יום נשמה? הגוף גם כן חלק מהמסיבה. אבל הרבה יותר קל לעשות ולמצוא מה שהנשמה רוצה. וזה תמיד צריך לחפש. בשבת קודש. למצוא את המנוחה זה למצוא מה בדיוק אני רוצה. או מה אני רוצה לעשות בחיים. וללכת עם זה. כי באמת בשבת מוצאים את האמת. שבת שלום.